ברוכים הבאים להרצאה השנייה בסדרת ההרצאות. אני מלמדת בחוג למחשבת ישראל באוניברסיטת בן גוריון שבנגב, והתחלנו אתמול בסדרת הרצאות. אגב, אם פספסתם את ההרצאה הראשונה, ההפסד כולו שלכם, אבל זה לא נורא, אנחנו יכולים להשלים, באמת, השיעורים אינם תלויים אחד בשני, והם עומדים באמת כל אחד בפני עצמם, אבל באופן כללי יש לנו מין קשת כזו שבמכלול ההרצאות אני אנסה בעצם, כמו שהסברתי אתמול, לדבר על הנושא של היפרדות הדרכים, זאת אומרת יצירת הנצרות בשונה, בנפרד, כיחידה עצמאית מן היהדות, המקבילה בת זמנה. אז אתמול בעצם מה שעשינו זה שראינו שהמצב מורכב, שלדבר על היפרדות הדרכים או על איזה רגע בזמן שבו אפשר לומר מהרגע הזה יש נצרות ויש יהדות, פשוט לא מתאים למה שעולה מהטקסטים בשטח. תלוי איזה טקסט, מי הכותב, באיזה זמן, באיזה מקום. והיום אנחנו נתחיל לראות דוגמאות לכך. אני מתחילה את ההרצאות הקרובות בספרות חז"ל, ונצא ממנו לספרות נוצרית. אני אעשה עכשיו share screen, בשאיפה שזה יעבוד. האם אתם רואים את המסך שחלקתי? יופי. אז בעצם מה שאני רוצה לעשות היום זה להתחיל בטקסט שנקרא התוספתא. התוספתא נערכת אחרי המשנה, היא אחת מהקורפוסים שאנחנו קוראים בתוך הספרות התנאית, בעוד המשנה היא הקורפוס המוכר יותר, שגם מהווה בתשתית אחרי זה לעריכת התלמוד. באותו זמן של המשנה, שנערכת בסביבות שנת 200, תחילת המאה השלישית לספירה, יש לנו קורפוס נוסף שנקרא התוספתא. היא אומנם נערכת באמת בתחילת המאה השלישית לספירה, אך היא מכילה הרבה מאוד חומרים קדומים מכל התקופה התנאית, מסוף תקופת הבית השני ועד עריכת המשנה. יש לכם פה תמונה של כתב יד ארפורט של התוספתא, יש לנו שני כתבי יד מפורסמים לתוספתא, נערכת גם בארץ ישראל כמו המשנה וערוכה על פי סדרי המשנה, אך גדולה הרבה יותר, מכילה הרבה חומרים שלא נמצאים במשנה. חיבור מאוד מאוד מעניין, המחקר התפנה לעסוק בו לאחרונה בצורה יותר מסיבית ממה שהייתה קודם. ובתוספתא, התוספתא חשובה לי לשאלת היפרדות הדרכים, כי יש בה את אחד מהטקסטים המפורסמים. אנחנו נשאר על התוספתא שני שיעורים, היום ומחר, אז אנחנו מתחילים היום בסיפור הראשון בתוספתא, וצריך מאוד חשוב להסתכל על התוספתא בהקשר ההלכתי שבו הסיפור הזה מובא, ושם אנחנו מתחילים את מסענו היום. תוספתא חולין בית כ"א, עוסק בבשר שנמצא ביד גוי. ברור למחבר התוספתא ולקוראיו שאסור לאכול אותו כי יש לנו חוקי כשרות מסוימים וברור שאנחנו לא יכולים, אבל השאלה היא שאלה אחרת, האם מותר להנות מבשר שנקנה מגוי, זאת אומרת שלא נשחט כהלכה, אבל למשל קנינו אותו ואנחנו רוצים להרוויח ממנו כסף או להשתמש בו בכל מיני שימושים שלא כרוכים דווקא בזה שאני אכניס לפי בשר מגוי. והתוספתא קובעת שהבשר שנמצא ביד גוי מותר בהנאה. מעניין? אבל אז התוספתא עוצרת ועושה השוואה בין הגוי לבין המין. מי הוא אותו מין? אין הסבר. המונח מין הוא מונח שמופיע לראשונה בספרות חז"ל כמונח שמוכר וידוע, משמעותו ידועה לקהל הקוראים, לא מופיע קודם, זאת אומרת, יש לנו את המונן מין במובן של סוג בספרות המקראית, אבל מופיע בספרות חז"ל בהקשר של, בוא נקרא מההקשר ואתם תראו לבד מה ההקשר שבו המונח הזה מופיע, מילולית משמעו כנראה כופר, כן? מישהו שהוא כופר, אבל אנחנו, שוב כאמור, אין הסבר. אבל בוא נראה מה התוספתא אומרת, והתוספתא אומרת, ביד המין אסור בהנאה. זאת אומרת, המין חמור מבחינה הלכתית מן הגוי. גוי, אסור לאכול את הבשר שהוא שוחט, כן? השוחט בחנות, קונים ממנו בשר, אסור לאכול, אבל מותר בהנאה, ביד המין אפילו בהנאה אסור. אז כבר אנחנו רואים שתי קטגוריות מעניינות, שבו המין, אותו המין, חמור למעשה מן הגוי.
ואז התוספתא מתחילה, אני תמיד אומרת שהוא היה מאוד עצבני בחלק הזה של התוספתא, כי יש לנו אוסף של הלכות מאוד מאוד חמורות, והשפה הופכת להיות יותר ויותר אלימה ככל שמתקדמים, בוא נקרא יחד. אז זה אומר ככה, היוצא מבית עבודה זרה, הרי זה בשר זבחי מתים. ואז ממשיכים, מפני שאמרו, שחיטת המין עבודה זרה. כל מה שהמין שוחט נחשב כעבודה זרה, בין אם זה עבודה זרה באמת, זאת אומרת שזה בשר שהקריבו אותו נגיד בבית בית מקדש של איזשהו כת יוונית רומית, ובין אם לא. כל מה שהמין שוחט נחשב בשר של זבחי מתים. פיתם פתקותי, אסור לאכול את הלחם שהם אופים. יינם יין נסך, כל היין שלהם נחשב יין נסך. פירותיהם טבלים, זה מעניין, הפירות שלהם נחשבים פירות שהיו אמורים לקחת מהם חלקים מסוימים, לא ניכנס כרגע לעניין ההלכתי, ולא נעשה, זאת אומרת, זה פירות שאי אפשר לאכול אותם כמו שהם. ואז את אוספת העולם הדרגה. ספריהם ספרי קוסמים, יש למינים האלה ספרים מיוחדים, שהספרים האלה הם ספרים של קוסמים, אני עוצרת שנייה ואומרת, פה הכוונה לא להארי פוטר, למרות שזה יכול היה להיות מגניב, אבל זה לא. הכוונה פה לספרי קוסמים, כמו שאנחנו רואים בהקשר של חז"ל, לקשפים, כן? ליכולת ליצור מעשים על-טבעיים ניסים, אבל באמצעים לא טובים, לא, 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 לא ראויים, ובניהם ממזרים. בואו נראה מה המשמעות של להגיד על כל המין, כל מין באשר הוא, שהבנים שלו ממזרים. זאת אומרת, יש פה אמירה שאנחנו לא סומכים על על השלשלת, על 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 היוחסין, אילן היוחסין במשפחה, אנחנו לא סומכים על הנשים שלהם ששמרו אמונים לבעליהם. עכשיו בואו נעצור שנייה ונגיד מה זה אומר בעולם העתיק להיות ממזר. בעולם העתיק להיות ממזר, מעבר לזה שזה משהו גנאי בוודאי, יש לזה משמעות כלכלית עצומה. מדובר פה בדיני ירושה של הבכור, מדובר פה בעניין של השתייכות למבנה משפחתי מסוים, עם ההגנה שבה לא בכדי אלמנות ויתומים הם בתחתית שרשרת המזון בעולם העתיק, כי אין להם הגנה כזו, לא כלכלית ולא חברתית. להגיד על הבנים שלהם, בנים המזרים, אלה אמירות מאוד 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 חריפות. ואז התוספתא ממשיכה. אני רואה, אני מקווה שאתם רואים לאן אנחנו מתקדמים עם העניין הזה, בגלל שהתוספתא לא מסבירה מה הוא מין, אבל תכף אנחנו נראה מהסיפור, אתם יכולים אולי להבין לאן אנחנו לוקחים, שהתוספתא מבינה את זה בהקשר מאוד מסוים, שחשוב לנו על היפרדות בין יהודים ונוצרים. אני עוצרת, אנחנו תכף נראה סיפור, שאנחנו נראה שהתוספתא עצמה מבינה את העניין הזה של המין בהקשר לקהילה הנוצרית הקדומה. ואם אנחנו מדברים מקהילה נוצרית, אני רוצה שתחשבו על זה קצת, אנחנו לא נדבר על זה היום, אבל אנחנו, מה זה אומר להגיד שספריהם ספרי קוסמים? זאת אומרת, מכירים ביכולת של הסיפורים האלה לעשות ניסים, רק אנחנו לא אוהבים מאיפה הניסים האלה נעשים, ובניהם ממזרים ספציפית בהקשר של נצרות, זה מעניין, נכון? כי אנחנו, מה אנחנו יודעים על ישו המשיח בברית החדשה? שהיה שם איזה סיפור עם עניין ההולדה שלו, נכון? עם אימא שלו ומה חשבו עליה, ואנחנו יודעים אחרים מן המאה השנייה לגבי אילן היוחסין של ישו וההתנהלות המינית של אימא שלו, אז זה מעניין, אבל אנחנו ממשיכים. אין מוכרים להם ואין לוקחים מהם. שימו לב למשפט החמור הזה, אנחנו עולים פה מדרגה ממש ממש חריפה. אי אפשר לנהל איתם מסע ומתן כלכלי. אי אפשר להיכנס לחנות שלהם, ואי אפשר לקבל אותך בחנות שלך. אין עושים מהם ואין נותנים להם, לא עושים מסע ומתן איתן. אין מלמדים את בניהם אומנות. זה צריך לעצור שנייה ולדבר בעולם העתיק, איך אנחנו לומדים מקצוע, איך לומדים להתנסות במשהו חדש, שמים את הבן שלך אצל סנדלר, שמים אותו לנו במשפחה שלנו, בדור של סבא שלי, הוא היה לקח את כל אחד, אבא של סבא שלי לקח את כל אחד מילדיו בניו יורק, ושם אותם להתלמד אצל סנדלר, ואצל כך וכך, וככה עשו גם בעולם העתיק, היו שמים את הילדים, וברגע שאומרים משפט כמו אין מלמדים את בניהם אומנות, זה משפט מאוד חמור, זה בעצם לקבוע שהילדי המינים לא יכולים ללמוד מקצוע,
אתם מבינים כמובן את ההיגיון מאחורי זה, ניסיון ליצור הפרדה מוחלטת, כאשר השוליה בבית וישן אצלך ולומד אצלך, נוצרת קרבה, ומנסים פה להימנע מהקרבה הזאת לגמרי, אבל המשמעויות הכלכליות הן עצומות. אבל המשפט האחרון שאליו רציתי להגיע, וממנו אנחנו מתחילים היום את השיעור, ואין מתרפים מהם לא ריפוי ממון ולא ריפוי נפשות. שימו לב לתמונה בצד, אלה כלי מלאכה שנמצאו בפומפי, וחושבים שהם כלי מלאכה שהיו שייכים לרופאים, נראה קצת ככה מעניין, איזה פרוצדורות רפואיות היו עושים אז, ובכל מקרה כתוב פה בתוספת באופן מפורש, שימו לב שבעוד שכל הדברים הקודמים היו מנוסחים ככה דו-כיווני, כן? לא נוסעים, לא מוכרים מהם ולא לוקחים מהם, לא נוסעים מהם ולא נותנים להם, כאן זה חד-כיווני, לא מתרפים מהם לא ריפוי ממון, זאת אומרת מלווים מהם כסף וכו', אבל גם לא ריפוי נפשות. ומכאן עולה שאותן מינים, נוצרים בהקשר הזה, היו ידועים ביכולות הריפוי שלהם. והתוספתא אומרת, אסור להתרפא מהם. עכשיו, אנחנו גם יודעים, מה אנחנו יודעים, אגב, מן הברית החדשה על ישו ותלמידיו, כבר במתי אנחנו יודעים שאחד הדברים, לא רק במתי, גם בברית, בבשורות האחרות, אנחנו יודעים שאחד הדברים שישו היה ידוע בהם, ואחד הדברים שהוכיחו את גדולתו ואת היותו איש קדוש, היה היכולת שלו לרפא. אז למשל במתי 8, יש לנו רשימה של דברים, אני לא אקרא את זה כי אין לנו זמן, אבל איש מצורע ושר המאה פרסום המפורסם, שהוא אפילו מרפא מרחוק ומביא אחוזי שדים, ישו ידוע ביכולת הריפוי שלו. אגב, אנחנו רואים משהו מאוד ברור בדרך שבה ישו מרפא בעולם העתיק, בלי הכלים המפונפנים שראינו מפומפי, התהליך הריפוי שהברית החדשה מספרת לנו קרה הנחת היד על מישהו, ומלמול, אמירה של משהו, כן? הנחת יד ואמירה. לפעמים זה עבד, לפעמים זה עבד קצת פחות, אבל זה חלק מן הרפואה של העולם העתיק, אבל אנחנו יודעים שישו היה ידוע ביכולות הריפוי שלו, וכנראה גם התלמידים שלו. והתוספתא אומרת, אסור לרפא. זו אמירה הלכתית, חד משמעית, זהו. אבל התוספתא כמו בספרות חז"ל לא עוצרת שם. היא ממשיכה לסיפור שכמובן חותר תחת האמירה ההלכתית הזאת בצורה מרתקת, וזה מה שאני רוצה להתרכז בעצם היום. והנה תוספתא בחולין אומרת את הדברים הבאים. סיפור. מעשה ברבי אלעזר בן דמה, שנשכו נחש, ובא יעקב איש כפר סמה לרפותו, משום ישוע בן פנטרה. יש לנו את רבי אלעזר בן דמה. נושך אותו נחש, בדיוק זמן טוב ללמוד את זה עכשיו כשהכל נהיה חם כזה ונחשים ככה מרימים את ראשם בארץ ישראל, נחשים מסוכנים מאוד. ואנחנו שומעים עליו וצריך לדמיין סיטואציה שבו הוא שוכב במיטתו בביתו גוסס. ומה אנחנו שומעים? שבא לרפא אותו יעקב איש כפר סמה. מעניין כפר סמה, כן? כפר המרפאים, סם לישון ריפוי. ובא אותו יעקב, אבל התוספתא לא עוצרת כאן, והיא אומרת משום מה הוא בא לרפותו? משום ישוע בן פנטרה. זאת אומרת, הליך הריפוי תלוי בהיותו של יעקב, תלמידו של ישוע בן פנטרה. והוא יניח עליו את ידו, ותהליך הריפוי יהיה קשור בטבורו לעובדה שיעקב מרפא משום ישוע. מזה שהתוספתא מניחה את זה מיד אחרי האמירה על המינים, ברור שהתוספתא קוראת את הסיפור על רקע האמירה שאסור להתרפא ממין. משמע, שתפשת את המילה מין כנוגעת גם לנוצרים קדומים. האם רק, האם בכלל, זו שאלה שהחוקרים מתחבטים, אבל בוודאי באופן פשוט זה מה שהתוספתא מבינה. אבל באותו חדר, באותו בית של רבי אלעזר שבו הוא יושב גוסס במיטתו, נמצא גם חברו הטוב. רבי ישמעאל, אחד מהחכמים החשובים של דור התנאים, ורבי ישמעאל עומד ככה, אני מדמיינת אותו, עומד בדלת, עוצר את המרפא ולא מניחו. והוא מסתובב אחורה ומסתכל על המיטה, על חברו הגוסס ואומר לו, אי אתה רשאי בן דמה, אסור לך להשתמש במרפא הזה, מה נזכר איתך? ורבי אלעזר בן דמה, שהוא יושב גוסס על המיטה, אומר לו, בטח שמותר, אני אביא לך ראיה שאפשר שירפני, כן, אני אביא לך ראיה מהמקורים שאני יכול להשתמש בו כדי להתרפא. אממה, לא הספיק להביא ראיה עד שמת. ממש, אני מצטמררת כל פעם שאני קוראת את הסיפור הזה, כי זה סיפור כזה, באמת, הוא עומד שם, גוסס,
חבר שלו עוצר את הרופא במו ידה, ככה עוצר אותו ואומר לו, אסור לך, והוא אומר, אני מותר, ואני אביא לך ראייה. אמא, מה, הוא לא מספיק להגיע לראייה, ומת. ואז עומד חברו, רבי ישמעאל, על גופת חברו הטוב מוטלת לידו, ורבי ישמעאל אומר את המשפט הבא, אשריך, בן דמה, שיצאת בשלום ולא פרצת גדרן של חכמים. יופי, יופי שאתה מת, ואתה מת לפני שהספקת להביא ראייה מספרות חז"ל שמותר להשתמש במרפאים הנוצרים. יופי, שלא פרצת גדרן של חכמים, ואז התוספתא ממשיכה במשפט האלמותי, למה? שכל הפורץ גדרן של חכמים, לסוף פורענות באה אליו, כי אולי היה יכול לקרות לך משהו ממש רע, אם היית פורץ גדרן של חכמים, ואיך לומדים את זה, שמי שפורץ גדרן של חכמים יקרה לו ממש רע, מהפסוק הבא, הוא פורץ גדר, ישכנו נחש. אתם קולטים את הסובברסיב פה בטקסט עצמו. זה אחת הסיבות שאני, אחד הסיפורים שגורם לי לאהוב את ספרות חז"ל ביותר. אבל אני חוזרת שוב לסיפור. הסיפור מספר לנו על חכם ששוכב במיטתו גוסס, ולמי הוא קורא? הוא קורא ליעקב איש כפר סמה לרפא אותו משום ישוע בן פנטרה. ורבי ישמעאל לא מרשה לו. עומד, ממש עוצר בגופו את הרפואה מלבוא. יתרה מזאת, רבי ישמעאל אומר, עדיף למות, אשריך בן דמה, גופתו של חברו מוטלת לידו, ואומר, עדיף למות מאשר להתרפא מאותם נוצרים. אני לא יודעת מה איתכם שם בבית, כל מי שמקשיב לי עכשיו להרצאה, אני לא יודעת אם אתם מבינים את הרגע הדרמטי, והתוספתא עושה את זה בעיניים מאוד מאוד יפה, את הדרמה של הרגע שהוא אומר, אשריך, עדיף למות מאשר להתרפא, עד כדי כך ההפרדה צריכה להיות. אז אם אנחנו שואלים את השאלה שאני הולכת לשאול בכל סדרת ההרצאות שלנו, מה היחס בין יהודים ונוצרים? לכאורה, הסיפור הזה מן התוספתא בחולין, שנערך, אני יודעת מה סוף המאה השנייה, תחילת המאה השלישית לספירה, מספרת לנו סיפור לכאורה, על רצון להפרדה מאוד חדה בין יהודים ונוצרים. עדיף למות מאשר להתרפא מהם. אומרת התוספתא, אסור להתרפא מן הרופאים של הנוצרים. נקודה. אבל מה יפהפה בסיפור הזה? שבעוד שהתוספתא נוקטת עמדה מאוד חד משמעית, ואומרת אמירה מאוד חד משמעית של רבי ישמעאל, ואומרת אמירה מאוד חד משמעית במה שקראנו קודם, לא מתרפאים מהם, לא ריפוי ממון ולא ריפוי נפשות. אבל התוספתא שומרת בתוך הסיפור את העובדה שכבר בתקופת חז"ל עצמה היו קולות אחרים. קולותם של אנשים כמו רבי לעזר בן דמה עצמו. הרי רבי לעזר בן דמה קורא ליעקב איש סמה לבוא לרפא אותו. הוא לא חושב שיש עם זה בעיה. יתרה מזאת, בעודו שוכב על המיטה גוסס, עוד מתווכח עם רבי ישמעאל ואומר לו, אני אביא לך ראייה. ואין לי ספק שהוא היה מצליח, איך אני יודעת שהוא היה מצליח להביא ראייה מספרות חז"ל, שמותר להציל את החיים ולהשתמש בחיי מרפאים נוצריים, איך אני יודעת? כי רבי ישמעאל אמר, אשריך שמתת לפני שאמרת לנו את הראייה. זאת אומרת, התוספתא עצמה, ספרות חז"ל עצמה, לצד הניסיון ליצור הפרדה בין היהודים והנוצרים, שהיא חדה ודרמטית, עדיף למות מאשר להתרפא, לצד זה היא גם משמרת שהיו קולות אחרים. שחשבו שמותר וצריך ואפשר להביא ראייה של להתרפא מיד גויים, מיד נוצרים, לא גויים, נוצרים, מינים. והתוספתא שומרת לנו את העניין הזה, ובעיניי גם עושה מין, בסוף מין הפוך על הפוך כזה, עם הפורץ גדר ישכנו נחש, אבל גדר, אבל אין לי זמן כרגע להיכנס לזה. אבל ממש אנחנו רואים פה שיח מורכב. וזה מה שמקסים אגב בתוספתא, כי היא לא עוצרת באמירה, לא מתרפים מהם ריפוי נפשות. היא לא עוצרת כאן באיפה שהתחלנו, באמירה ההלכתית החד משמעית, הפרדה. לצד האמירה החד משמעית, היא משמרת לנו סיפור, שהשורה התחתונה שלו היא רבי ישמעאל. עדיף למות מאשר להתרפא, נקודה. אבל לצד זה התוספתא שומרת לנו גם את העובדה שהיה גם רבי אלעזר בן דמאים, שחיו בתקופת חז"ל. והם חשבו שאפשר להביא ראיות לזה שעדיף להתרפא מאשר למות.
והתוספתא משמרת את הסיפורים זה לצד זה. אז מה למדנו מהסיפור הזה, לפני שאני עוברת הלאה? למדנו מהסיפור הזה כמה דברים. ראשית, למדנו שהנוצרים מסומנים כמינים, ככופרים, ויש בתוספתא אמירות מאוד חד משמעיות שקוראות להפרדה מאוד חדה בין השניים. חדה יותר מהפרדה בין יהודים לגויים. יותר חד מזה. שתיים, ראינו שהתוספתא מבינה את אותם מינים כנוצרים, לפחות בהקשר הזה, או כגם נוצרים. כי הסיפור הזה מובא ממש בהקשר ישיר. ושהתוספתא מבינה את העובדה שצריך ליצור הפרדה ברורה בין הנוצרים הקדומים האלו לבין החבר'ה שקוראים את הספרות הרבנית, אלה שניסחו את זה ואלה שמקשיבים לספרות הזאת והולכים על פיה, ומנסים ליצור הפרדה מאוד מאוד חדה בין השניים. ויש לנו אנשים כמו רבי ישמעאל שלוקחים את זה עד הקצה, עדיף למות מאשר להתרפא. לצד זה למדנו גם משהו נוסף, ואחרון, שגם בספרות חז"ל עצמה היו אנשים שחשבו אחרת. ראשית, כמו שאמרתי אתמול, לא מנסחים אמירות כאלה חד משמעיות אם אין צורך בהם. זאת אומרת, כמו נתתי דוגמה אתמול, שבאוטובוס לא שמים, אנשים ששמים רגליים על הכיסא, נכון? אז לא אומרים, נא להיפרד מהם במלוא מובן המילה, ולא להתקרב אליהם, ולא לעשות איתם מסחר, ולא להתרפא מהם, אם לא בשטח אנשים כן מתרפים מהם. והסיפור הבא, ממש, התוספת הבאה אחרי, מראה לנו שאכן כך היה. הקרבה בין הקהילות הייתה קרבה ממשית. כשמישהו היה חולה, קראו למרפא שמרפא בשם ישו. זאת אומרת, התוספתא עצמה משמרת לנו את הדואליות הזאת, שאנחנו נראה אותה שוב ושוב ושוב בהרצאות בסדרה הזו, בין הניסיון ליצור הפרדה של הדוברים, לבין המצב בשטח. זה קשה כהיסטוריונים לפעמים למצוא את הדואליות הזאת, אבל באמת חז"ל עושים לנו עבודה טובה בלשמר לנו אותם בסיפורים עצמם. עד כאן חז"ל. אבל אני רוצה לעבור, להראות, כמו שאמרתי אתמול, אני אנסה להראות כל הזמן שהשיח הזה בדבר הפרדה הוא לא חד-כיווני. זה לא רק יהודים לכיוון נוצרים, אלא גם קורה בכיוון ההפוך. יתרה מזאת, כמו שניסיתי להראות קצת אתמול, ואני אראה גם בסדרה, בהמשך הסדרה, השיח, צורת השיח וצורת הטיעונים והרטוריקה והאשמות והפולמוס, אין חדש תחת השמש. ואנחנו נראה ממש דברים שחוזרים על עצמם מכל מיני כיוונים שונים בשפה מאוד דומה. ומה שאני רוצה להדגים את זה היום, ממש בדקות האחרונות שנשאר לי בהרצאה, זה מהכותב הבא, שאני כבר אמרתי כמו שהוא אחד מהחביבים עליי, יוחנן קריסוסמוס, מילולית אומר תה הזהב, זאת אומרת הוא היה רטוריקן בחסד עליון, נולד באמצע המאה הרביעית באנטיוכיה, מאוד מאוד מפורסם, הוא ארכיבישופ של קונסטנטינופול, וקראנו אותו אתמול, שעוסק צועק על הקהילה שלו שהולכת ללצמה ביום כיפור, משתתפת בחגים של היהודים בבתי כנסת, והוא נורא נורא כועס, וגם הוא כועס על משהו אחר, וזה מה שאני רוצה שנקרא היום. והנה אני קוראת. אם מראים לך תרופות, ומישהו אומר שהן מרפאות, ובשל סיבה זו הוא הולך דווקא ליהודים, והוא אומר לקהילה הנוצרית שלו, זו חובתכם, זו חובתך, לחשוף את תעתועי הכשפים שלהם, את הקמאות שלהם ואת השיקויים שלהם. היהודים לא מסוגלים לרפא בשום דרך אחרת, כך נראה. מה הם היהודים? היהודים הם לא באמת מרפאים, הם קוסמים, הם מחשפים. נשמע לכם מוכר? זוכרים את הספרי קסמים, כספרי כשפים? כל צד קורא לצד השני מחשפים או קוסמים. אגב, אני עוצרת שנייה, זה חשוב להדגיש שהם לא אומרים שהצד השני לא מסוגל לרפות. רבי ישמעאל, כאשר הוא עוצר את המרפא, הוא לא עוצר אותו כי הוא אומר, עזוב, מה זה משנה, הם בכלל לא יודעים לרפות, אלה שרלטנים. לא ולא. כל צד מכיר בזה שהצד השני יודע לרפות. זה ברור, זאת הנחת המוצא. אממה, הוא מרפא בצורה שאיננה ניסית, אלא קסם, כישוף. מה ההבדל בין נס לקסם או לנסף, בין נס לכישוף? המקור, מקור הכוחות שמאפשרים את המעשה האל-טבעי, שניהם מעשים אל-טבעיים, אבל השאלה היא מאיפה זה בא. ושתי קבוצות, היהודים על הנוצרים והנוצרים על יהודים, מניחים שהצד השני מסוגל לעשות ניסים, זה ברור.
אבל אנחנו לא רוצים להשתתף ולתת יד ולהנות מפירות הכשפים האלה, כי זה בא ממקום לא טוב. אז כך אומר קריסוסימוס, אם מישהו אומר לך והוא הולך ליהודים, הם לא מסוגלים לרפא אלא בכשפים. אגב, מסתבר שבמאה הרביעית אצל קריסוסימוס, היהודים הופכים להיות המרפאים, בניגוד ישראל שזה בו הנוצרים הם המרפאים, פה אנחנו כבר מתחילים לראות את התופעה הידועה עד לימינו אנו, של רופאים יהודים, אני יודעת איזה דוקטור גולדשטיין או משהו כזה, שהם המרפאים, ואנחנו רואים שהם ידועים בכך, וקריסוסימוס נורא כועס. הוא אומר שלא תעזו להתרפא מן היהודים. ואז הוא אומר ככה, רחוק מכך, אומר יותר מכך, אם הם באמת מרפאים, אומר קריסוסימוס, עדיף למות מאשר לרוץ לאויבי האל ולהתרפא בדרך הזו. אופה, אופה, אופה. זאת אמירה שאנחנו כבר מכירים, נכון? זה ממש רבי ישמעאל. הוא אומר, הם מרפאים, אבל עדיף למות מאשר להתרפא. למה? מה אדם הרוויח אם גופו התרפא, אך נשמתו נאבדה? מה אדם השיג הוא מקבל הקלה בעולם הזה, אבל נשלח לעת נצחית בעולם הבא? אם אתה דוחה השבעות, לחשים וכשפים באמת מהמחלה, אתה קדוש מונה, מרתיר, אמיתי. מכיוון שכשאחרים מבטיחים ישועה בדרכים כופרניות, אתה בחרת מוות במקום חוסר עדיקות, ואומר קריסוסימוס, עדיף למות מאשר להתרפא. הנחת המוצא שהיהודים הם המרפאים המומחים. הנחת המוצא זה שהיהודים יכולים לרפא אותך. אבל אתה, אומר קריסוסימוס, אתה הנוצרי הטוב, צריך לדחות את הרפואה הזאת, כי היא רפואה שבאה ממקום לא טוב, זה רפואת כשפים. עדיף למות מאשר להתרפא. ממש מקבילה מדויקת לרבי ישמעאל, באמירה מאוד מאוד חדה לאנשים. ואני עוצרת פה ואומרת שוב, אנחנו קוראים את קריסוסימוס, שהוא טוען את זה, הוא ממש צועק, ועל הקהילה שלו שלא להעז לעשות את זה. מה אנחנו לומדים על מה קורה בשטח? כנראה ומסתבר שאנשים רצו לחיות, מאוד מאוד רצו לחיות, והם פנו לרופאים הטובים ביותר, ומי הם הרופאים הטובים ביותר? היהודים של אותה תקופה, מסתבר. אני בת לאב רופא ולאמא רופאה, ואני אומרת לכם, הם רופאים טובים היהודים שלי. אבל מסתבר כאן שהוא אומר לנוצרים שלו, בשום פנים ואופן, עדיף למות מאשר להתרפא, מאשר אותם יהודים עושי הכשפים. מה רציתי לומר מקריסוסימוס ומתוספת החולין? וכאן אני ככה מתקרבת לקראת סיום. אגב, רציתי לומר, אם מירושה רוצה לכתוב לי שאלות בצ'אט, אני בעוד שתי דקות כשאני אסיים, אני אתפנה לענות אליהם, לא יכולה לענות תוך כדי, אבל בסוף, בשמחה רבה. אני חוזרת ומסכמת מה שראינו היום. אני רוצה לשאול את השאלה של היפרדות הדרכים. אותי מעניין לדעת מתי היו יהודים ונוצרים כשתי דתות נפרדות. ולכאורה אני לוקחת טקסט מהתוספתא בחולין, שהוא טקסט מאוד ברור, הוא מדבר על מינים, ונוקב רשימה של דברים של יוצרים הפרדה. לא קונים מהם, לא מוכרים להם, לא מלמדים את הבנים שלהם אומנות, לא, אני יודעת מה, לא קוראים את הספרים שלהם, הבנים שלהם כולם בנים ממזרים, ולא מתרפים מהם, לא משתמשים ברופאים שלהם. כל הדברים שיכולים ליצור קרבה נורא חזקה בין המתרפא למרפא, כל הקשרים שיכולים ליצור קשרים אישיים בין אנשים, מחבר התוספתא או מחברי התוספתא מנסים למנוע את הקשר הזה בשפה הכי חמורה שיכולה להיות. המין מובן על ידי התוספתא כמדבר על ישו ותלמידיו, או גם על ישו ותלמידיו, והתוספתא מספרת לנו סיפור שממנו עולה בעמדה מקבילה אצל רבי ישמעאל, עדיף למות מאשר להתרפא מעל ידי אותם נוצרים. אבל אנחנו שומעים בתוך הסיפור עצמו אמירה הפוכה של רבי אלעזר בן דמה בעצמו, שחשב שמותר, וקרא לו מרפא, וחשב שאפשר להוכיח את זה, רק לא הספיק. ואנחנו רואים עמדה מקבילה ממש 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 במאה הרביעית אצל הקריסוסימוס, שאומר דבר דומה, הקהילה שלי הנוצרית הולכת כל הזמן לרופאים יהודים, אוי ובוי, הם קוסמים, והוא אומר הם קוסמים, והוא אומר הם כשפים, ועדיף למות מאשר להתרפא. ואם אני חוזרת ומסכמת פה לגבי האמירה של מה היה בין יהודים ונוצרים, כפי שעולה מהטקסטים האלה, התמונה מורכבת, בדיוק מה שרציתי, אמרתי לכם, זאת תהיה השורה התחתונה כמעט בכל הרצאה שלי, בכל הרצאה, לא כמעט, בכל הרצאה,
השורה האחרונה, השורה התחתונה מהממצאים האלה שעולה מן התוספתא היא תמונה מורכבת, מצד אחד ניסיון להתוות הפרדה ברורה בין היהודים והנוצרים, בין המינים והיהודים, בצורה ממש חדה, והמצב בשטח קצת אחר. המצב בשטח מראה על היכרות, קרבה, שימוש ברופאים, ושימוש ברופאים שמרפאים בשם ישו בעצמו, או יהודים שמרפאים נוצרים אצל קריסוסמוס, והמצב בשטח היה מורכב בין הפרדה לבין קרבה. זהו, עד כאן ההרצאה להיום, עכשיו שאלות. אני רגע אפסיק את המצגת, ונחזור לכאן, ובואו נראה, מיכל שלחת לי... כן, שלחת. שלחת, יופי. תוספת החולין, הרי רבי אלעזר מת מהקשת נחש. האם אי אפשר לראות פה אירוניה ונקיטת ביקורת מסוימת? פורץ גדר, ישכן ונחש. לא כתוב לי מי שאל את זה, אבל זאת שאלה נפלאה. ממש ממש מסכימה. אני חושבת שזה בכוונה ולא בכדי, הרי אפשר היה להביא פסוקים אחרים כדי להגיד את אותו דבר, ודווקא לקחת פסוק שאומר שהפורץ גדר ישכן ונחש בדווקא, והוא אומר לו, מזלך, כי עוד היה בא עליך פורענות כשהוא שוכב מת לידו, לדעתי זה, זה, זה... הרי התוספת מביאה את הסיפור הזה, שנייה אחרי שהיא אמרה להיפרד ולמות, כן? העובדה שיש לנו את הסיפור הזה שמובא מיד אחרי שמשדר משהו קצת אחר, בעיניי זה דוגמה נורא יפה לספרות חשאי, שהיא ספרות מורכבת, היא ספרות מעניינת, היא מביאה, היא לא מסתירה את העובדה ש, ש, שהמצב הוא מורכב, שיש... עוד מחבבת את חוש ההומור של מחברי ספרות חז"ל, ומוצאת אותו ציני ויבש ככה לעתים קרובות, ממש קרוב להומור בריטי כזה של, של קומדיות בריטים לפעמים, בעיניי זה באמת נפלא, אז אני מאוד מסכימה עם השאלה הזו. זאב שואל, הנוצרים ממינים, אז מי הם הגויים? זאת שאלה מאוד מאוד טובה. אנחנו, שאלות של הגדרה הן שאלות קשות, כי ספרות חז"ל לא נותנת לנו הגדרות. היא פשוט אומר, פשוט משתמשת במונחים. והיא לא עוצרת לרגע כמו ספרות מודרנית, שעושה מין הקדמה כזאת, שבו נסביר את, את המונחים וכו'. לא, היא פשוט משתמשת בהם, ומניחה שמבינים. עכשיו, השאלה על גוי היא נניח עוד פשוטה, כן? כל מי שאיננו יהודי לכאורה, כן? מהו גוי בשלבים שונים, זאת שאלה ממש טובה, אני ממליצה על ספר חדש שיצא של ישי רוזנצבי, על מי הוא הגוי, ממש, איך התפתח המונח הזה וכו', אני ממש ממליצה לקרוא, זה ממש מצייר את התפתחות המונח הזה, זאת שאלה ממש טובה, אבל לגבי השאלה של מין, זאת שאלה לא פתורה במחקר, אני לא רוצה לעשות לעצמי קידום עצמי, אבל לפני חצי שנה יצא לי ספר שעוסק בדיוק בשאלה הזאת של מין בספרות חז"ל, אז אתם מוזמנים כמובן להציץ בו גם. זאת שאלה מאוד טובה, אני חושבת, אנשים מאוד נמנעים, הפכה להיות מין תופעה כזאת, שלא מתרגמים את המילה מין באנגלית, אלא כותבים M-I-N, כדי שלא יצטרכו להתמודד עם ההגדרה הזאת, מה זה אומר מין. ממש משתמשים במילה מין באנגלית. אני חושבת שאפשר להניח בצורה יפה בחלק ממקורות חז"ל שמינים הכוונה היא לנוצרים, ובטח בספרות המאוחרת יותר של הבבלי, וזאת הנחת מוצא שלי, ולא בכל מקום, וצריך להיזהר וזה וזה וזה, אבל אפשר להגיד שלפעמים מין הכוונה היא באמת לנצרות, ואני חושבת שאני מצליחה לפחות לשאול את השאלה בצורה מעט מוכחת לגבי העניין הזה. מה עוד? עוד שאלה אחת שואלת, אומרת מיכל, זהו, חותים פה. האם יכול להיות שיוחנן מדבר נגד היהודים המשיחיים ולא נגד חז"ל? לא נראה ככה. זאת אומרת, זה נראה שהוא מדבר על יהודים ממש, צריך לקרוא את כל הטקסט, אני בשיעורים שלי ממש יושבת ומלמדת קריסוסומוס מההתחלה ועד הסוף, וזה ממש נראה שהוא מדבר נגד יהודים, ומדבר על מצב שבו חז"ל, שבו הנוצרים של הקהילה שלו יושבים בבתי כנסת וממש משתתפים בכל החגיגות ובטקסיות ובפרקסיס של היהודים לצידם. אני אוהבת את השאלות האלה כי הם כאילו... אולי זה לא באמת יהודים, אולי זה לא באמת מרמז על הקשר בין היהודים ונוצרים, אבל כן, זה כן, היהודים והנוצרים באמת, ואולי זה רק יהודים משיחיים, וזה אולי רק אלה שהתנצרו, ואולי רק...
אבל אי אפשר, העדויות מצטברות ומצטברות ומצטברות שיהודים ונוצרים חיו בצורה הרבה יותר קרובה והרבה יותר משתפת ממה שאנחנו אולי היינו רוצים לחשוב, אולי מה שנראה לנו. זהו, אני מסיימת כאן כי צועקים עליי פה ברקע. אני עוצרת לרגע ואומרת, אני ממש אשמח לשמוע מכם, אני יודעת שזה כאילו מבאס שאי אפשר לשאול שאלות, מי שרוצה לשאול, יש לי את המייל שלי, אולי אני אשים אותו על מצגת מחר, בתחילת המייל, כדי שיכולו להעתיק, תוכלו למצוא אותי ברשת, אני אשמח לענות לכם גם באופן אישי, לשמוע מכם, אני מקווה שנהניתם היום, ותצטרפו אלינו גם מחר, בבית אביחי, בסדרה המקסימה הזאת שהם יצרו, ותודה רבה שהזמנתם אותי להרצות כאן, ושיהיה לכם יום טוב, ורק בריאות. תודה רבה לך, מיכל, שיהיה ליום נעים. להתראות לכולם.